מדובר במכתב חריג שנשלח על ידי השב"כ בתחילת שנה שעברה לשרה מאי גולן, השרה לשוויון חברתי, ובו הדרישה להעביר באופן מיידי את הכסף של החלטת 550, וזו אותה החלטה של מיליארדים שאמורים להגיע לחברה הערבית. השרה מאי גולן מונעת את העברת הכספים האלו בטענה שאין שקיפות ואין בקרה לאיפה הכספים הללו עוברים. רק אתמול חשפנו כספים שעוברים ממשרד העבודה לכל מיני מרכזים לקידום תעסוקה בחברה הערבית, כאשר החשב הכללי קובע שאין לאף אחד מושג לאיפה הכספים הללו למעשה מגיעים, אבל השב"כ ולא רק הם פעלו ללחוץ או לשכנע את השרה גולן להעביר את הכספים. היה אפילו ניסיון של השב"כ להעביר את הסמכויות על ההחלטה של 550 לשר מיקי זוהר, וכך להתגבר על המכשול של מאי גולן, אבל זה לא צלח. וכאמור, בתחילת שנה שעברה השב"כ שולח מכתב עם הנקודות הבאות. הם קובעים כי אי העברת הכסף הוא איום אסטרטגי. השב"כ טוען כי התוכנית באה לתקן אפליה של שנים בחברה הערבית שמצויה היום במשבר כלכלי. נטען כי אי העברת הכסף תפגע בחברה הבדואית ובתהליך הישראליזציה שלה, ולכן הם דורשים את העברת הכספים באופן מיידי. הנה דברים שאומרת לנו היום השרה גולן על לחצי השב"כ. מהרגע שמוניתי לשרה לשוויון חברתי מופעלים עליי לחצים כבדים מאוד כדי לממש את התוכנית של בנט ולפיד למנסור עבאס בהחלטת ממשלה 550 של מיליארדים למגזר הערבי. אני לא ארתע ולא אפחד מאף גורם כזה או אחר. אני אמשיך בדיוק באותה דרך ובאותה אמת שלי עד שיהיה כאן פיקוח, בקרה, שקיפות מלאה וגורמי אכיפה שיאכפו ויבדקו כל שקל שיוצא מקופת המדינה. כן, אז השרה גולן דורשת שקיפות ובקרה, וכאמור, אכן מדובר בסכומי עתק שהם לא מפוקחים. מהשב"כ נמסר כי הם אינם מתייחסים לשיח מקצועי עם דרג מדיני.